אני מאוד אוהב את האדמה, את החקלאות. אוהב, אוהב מאוד את האדמה. גם האדמה אוהבת אותי, זה דו צדדי, זה לא חד כיווני. זאת האהבה הראשונית שאפשר בכלל להגדיר אותה כאהבה למשהו, זה אהבה לאדמה. אני כל הזמן מתפעל מהנס הזה של הצמיחה והגדילה. אתה רואה את ההתחדשות כל יום. חקלאי בלי אמונה הוא לא חקלאי. אני מכין חסה לקראת פסח, ואני שבועיים לפני פסח והחסה קטנה. אני צריך להיות באמונה שתוך השבועיים האלו היא תהיה מוכנה לשיווק. זה תמיד הסתכלות קדימה. וכמובן שיש הרבה דברים בדרך שאנחנו חייבים, מצפים למזג אוויר טוב, מצפים למספיק מים. חייבים להאמין שיצא מזה משהו, אכן יוצא. הרי אנחנו בניסיון של שנים, יש מבחן התוצאה, מוכיח את זה. כדי להיות חקלאי אמיתי צריך להיות קשור 24 שעות לאדמה. חייב לחיות את הצמח יומם וליל. לא הולכים להדפיס כרטיס, מדפיסים כרטיס, אני עכשיו עושה את השמונה שעות העבודה שלי. אין דבר כזה, אין שעות ואין ימים. אתה מסתובב כל הזמן בשטח, לראות אם אכן באמת מה שאתה עושה טוב לצמחים. כשהולכים הביתה עדיין חושבים על הצמחים. זאת אומרת, זה דבר שתופס אותנו. דאגה מתמדת לצמח. כשהגעתי לגוש קטיף, ראיתי למעשה את החקלאות האמיתית. בגוש קטיף המיוחד זה החול. החול יש לזה משמעות. למדנו את החול ואהבנו את החול. ובאמת שכשלומדים את הגידול בחול, אז הוא מחזיר את זה. יש יתרונות לחול ויש גם לא מעט חסרונות. ההתמודדות עם העניין של החול, התמודדות לא פשוטה בכלל. צריך התמקצעות מיוחדת, וזה לקח הרבה מאוד, לא מעט זמן, לקח הרבה זמן עד שהגענו לתוצאות הטובות ביותר. והחקלאות הזאת הרבה הרבה יותר אינטנסיבית. מתי אתה מתחיל להיזכר בזה שאתה צריך את הקדוש ברוך הוא, שאין גשם. או טוב, פעם בשנה אתה מתחיל לחשוב על הגשם. פה כל רגע ורגע שתיל צריך אותך, וכל רגע ורגע אתה צריך את הקדוש ברוך הוא. אחרי גוש קטיף, חזרתי, האמת לא הפסקתי לרגע. לי לא היה ספק שאני ממשיך את החקלאות. זה היה הדלק של החיים שלי. כל חקלאי יש בתוכו את האמונה. לי יש את האמונה, ולא רק את האמונה, אלא גם את הציווי לעסוק בזה. זה חמצן, אני לא יכול לקום בבוקר ולא להיות השמחים, כי אני מחובר לאדמה הזו, לארץ ישראל הזאת. וגם עובדים שעבדו איתי בגוש קטיף עדיין ממשיכים לעבוד איתי פה. ופה האמונה הייתה צריכה להיות הרבה יותר חזקה. במלחמה ארוכה אנחנו הצלחנו לחזור לעצמנו. אני קם בבוקר, עושה לי טוב בנשמה לראות את הצמחים, האם התגובות של הצמחים נכונות, האם עשית דברים כמו שצריך. אנחנו גם למדנו שבעצם יש יותר מממד אחד. אין רק את הממד של האדמה עצמה, יש את האדמה של השמיים, של הסביבה, של האוויר. את הצורך של הצמח באדם, לכן גם אתה נקשר, אתה מבין שאתה כאילו האבא שלו, אפילו יותר מהאבא שלו. לצמח יש איזו תכונה מאוד מאוד מיוחדת, שבעצם היא מחברת בין שמיים לארץ. משרישה שורשים ושואבת את האור של השמש ואת האוויר, ובעצם היא נותנת לנו כיוון. אנחנו מלמטה תמיד צריכים לחפש את הכיוון הלמעלה, להתקדם קדימה.